אתם מרגישים תחושה מוזרה כזו של ניתוק מעצמכם או ניתוק מהמציאות? תחושה שנקראת דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, שיכולה להופיע עם עוד כל מיני תסמינים כמו שינוי בראייה ומוח אטום ובלבול וחוסר זיכרון, מחשבות טורדניות, באמת עוד כל מיני תסמינים שמתווספים לזה. אז התחושה הזאת נובעת מרגש שלילי מאוד מאוד חזק שאנחנו לא יכולים יותר לשאת אותו, ולכן המוח מפעיל מנגנון הגנה של ניתוק. רוב האנשים שמזדהים עם התכנים שלי בערוץ, זה נובע אצלם מחרדה או מדיכאון. אני הולכת לתת לכם איזשהו טיפ, שאלה, שעוזר לי בדרך כלל להבין האם מדובר בחרדה או בדיכאון. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום אני הולכת לדבר על דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה שנובעים מחרדה ודיכאון, איך אפשר להבדיל. תראו, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה תוצאה של רגש, זה תוצאה של משהו אחר ושל בעיה אחרת, ולכן לא מטפלים בדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה באופן ספציפי ישיר, אלא בבעיה עצמה. לדוגמה, אנשים פוסט-טראומה או פוסט-טראומה מורכבת גם חווים את זה, ולא צריך לטפל בזה, אלא צריך לטפל בפוסט-טראומה או בפוסט-טראומה מורכבת. גם אנשים עם מניה דיפרסיה לדוגמה. וכך, אם אין לכם איזושהי הבחנה לפוסט-טראומה, פוסט-טראומה מורכבת, או מניה דיפרסיה וכו', אז זה נובע מחרדה או מדיכאון. רוב האנשים שמזדהים עם התכנים שלי, בדרך כלל זה נובע מחרדה או מדיכאון. איך אפשר לדעת, לדוגמה, אם זה התחיל מקנאביס או התחיל בבום, ככל הנראה זה תוצאה של חרדה, או אם הייתה חרדה או פחד לפני ואז זה התחיל, זה תוצאה של חרדה. אם היה איזשהו דיכאון לפני, אז זה תוצאה של דיכאון. לפעמים אנשים חווים דיכאון ואז בום, מתחיל הניתוק, אז זה כתוצאה מהדיכאון. הדיכאון נהיה כל כך חזק ועוצמתי, שפשוט המוח הפעיל את המנגנון הזה של הניתוק, כדי להגן עלינו מהתחושה השלילית הזאת. עכשיו, יש איזושהי שאלה ככה שאני משתמשת בה כדי לדעת בדרך כלל אם זה יותר דיכאון או יותר חרדה. זה גם יכול להיות תמהיל, כי בדרך כלל כשמתחיל הניתוק אחרי כמה זמן מתפתח גם הדבר השני. זאת אומרת, אם זה התחיל מדיכאון, אחרי כמה זמן אני יכולה להתפתח חרדה, כי אני בעצם מפחד ממה שקורה לי. ואם זה התחיל מחרדה, אחרי כמה זמן יכול להתפתח דיכאון, בגלל שאני מדוכא מהמצב הנוכחי שלי. אז ככה זה איזשהו תמהיל, שבדרך כלל יש לך איזושהי שאלה שאני שואלת כדי לדעת מה עובד יותר חזק. ובדרך כלל אני שואלת, האם יש שינוי בראייה? האם יש ראייה מוזרה? במידה ויש ראייה מוזרה, זה יסמל על כך שבן אדם חווה את זה כתוצאה מחרדה, שהוא נמצא בחרדה מאוד מאוד גדולה. הסיבה לשינוי בראייה זה בגלל שחרדה בעצם מסמלת על כך שהמוח ההישרדותי התעורר, שהוא מזהה סכנה, סכנת חיים, ואז הוא בעצם שולח פקודה לעיניים שלנו למצוא את הסכנה הזו, ולכן הראייה סוג של משתנה, הופכת להיות מטושטשת, קשה ככה לתאר באמת את מה אנחנו רואים, את השינוי הזה שיש בראייה. ואז אנחנו רואים בצורה שהיא קצת מוזרה ושונה, כי בעצם המוח שלנו שולח פקודה לעיניים לחפש את הסכנה. יחד עם זאת יש ככה עוד תסמין שהוא בעצם ראייה מוזרה, שאני רואה טוב, אני רואה אותו דבר, אבל אני רואה אנשים והם נראים לי מוזר. האנשים נראים לי מוזר, או כל מיני דברים נראים לי מוזר, וזה כתוצאה מכך שהרגש חסום, ולכן דברים נראים לנו מוזר, מכיוון שכשאנחנו רואים בן אדם, אנחנו לא רק רואים אותו פיזית, פיזיולוגית איך הוא נראה, אנחנו גם, יש לנו איזשהו רגש שעולה בנו כשאנחנו רואים אותו. בגלל שהרגש חסום, אז לא עולה בנו שום רגש כשאנחנו רואים אותו, ולכן אנחנו סוג שלא מזהים את הבן אדם. זאת אומרת, אנחנו מזהים אותו באופן פיזי, אנחנו יודעים מי הבן אדם הזה, ואנחנו לא מרגישים שזה הבן אדם הזה, כך שבאותה מידה יכל לעמוד שם אדם זר, והייתי מרגיש אותו דבר, והוא היה נראה לי בדיוק אותו דבר. ברוב המקרים, כשאין לבן אדם באמת איזשהו תסמין עם הראייה, מדובר בדיכאון שהפך לניתוק, ואז צריך לטפל בדיכאון. כמובן שכל מקרה לגופו, ואין בו שום עניין של הבחנה, באמת ככה זה, צריך אחר כך לבחון כל מקרה לגופו ולראות את התמונה הגדולה ואת כל הפרטים בה, כדי באמת להבין מה גורם לתחושה הזו של הניתוק, ואז בהתאם גם לבנות תוכנית טיפולית שתטפל בגורם הזה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!